תמיד אם הייתה אומרת בבית אני רוצה שכל האחים ולא שהילדים צריכים זה עוד צריכים להיות רציניים אני רגע אומר יותר אני אומר לך על האחים אומר לשכנה, השכנה סיפרה לנו עכשיו זה שהוא נסע עכשיו ואומר זהו יש ממך בשם המשלחת של זקה בשם החברים סליחה ומחילה אם פגענו ממך עוד מילדות וגם בזירה היה לנו קושי רב לעבוד ולאסוף את כל הממצאים אז אני רוצה לבקש מחילה אם השארנו איזשהו קטם כלשהו שלא הצלחנו להגיע אליה תמחה לנו בלב מלא וכשאתה עולה למעלה תשפיע עלינו ישועות, ברכות לאלמנה ולילדים ולכל המשפחה יבל עמו בסלו נצח מורך השם ולקים דימו מעל כל פוני ולמה רומן Thank you.